אוקיי. גמר, מרוול ורסוס קפקום. נועם, תשחק עם הראש? נועם, תשחק עם הראש, כדי שזה יהיה הוגן. ודקל. הנה זה קורה! קדימה נועם! האם נועם ינצח עם הראש? איך אתה כל כך טוב עם הראש? קדימה נועם, אל תוותר! נועם, בלי פחד! האליפות. אני אמרתי לכם שאי אפשר לשחק עם נועם, אני אמרתי לכם, ואתם לא האמנתם לי. עומד נצח עם הראש. המתח. לא! דקל פס! דקל, היית אומר שהמשחק הזה היה הוגן לגמרי? מאוזן לחלוטין? אין ספק. מגיע לך. The best no one. כל הכבוד. כל הכבוד. נועם, יש לך כפתורים על המצח? זה היה לא קל. אני חושב שעם קצת אימון הייתי יכול לעשות את זה. אתה כנראה לא מספיק טוב. כנראה. אין מה לעשות. בוא דקל ויתר לך קצת.